ריבונו של עולם, אנחנו צריכים נס. נס, ריבונו של עולם. בבקשה, נס, ריבונו של עולם. בבקשה, נס, ריבונו של עולם, נס. רבנו הקדוש רבי נחמן מברסלב, ריבונו של עולם, בזכות הזכויות שלו, תשמע אותנו, תן לנו נס, אבא שבשמיים. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21. נודע שרביצני על מי מנוחות ונעלה. נס, ריבונו של עולם, נס, נס, נס. גם כי אלך בגיא צל מוות לא ארע רעה, כי אתה עמדי. משה בלנגה, מכיר? כן. לחפש כאותו במס, בסדר, בן ברוך, זה ישן בעמידה. לא היססתי מי לנגוס בו. במעדן החטא לא מצאנו את עצמנו, אין אותם לכחש, התרבות הזאת לא לנו, כי בליבנו אש, ואני הקטן, השפל שבין כולם. מה קרה, קוץ? טוב, אני הולך רגע. כן? שמח את אשתי, דאגה נורא על סוכה. רק כמו שתביא משהו לשתות. כי אתה קדוש, ושמך קדוש, קדושים כל יום, יעללו חסלה. כי אתה קדוש, ושמך קדוש, קדושים כל יום, יעללו חסלה. משה צדיק, איך השם אוהב אותך. אלי, בסדר, הכל בסדר? יותר בסדר, מי בסדר? אתה זוכר מה שאמרתי לך לפני שיצאת? מה זה? תפתח. מה זה? של מי זה? מישהו דחף את זה מתחת לדלת. מי זה מישהו? אני לא יודעת, לא פתחתי, תקרא. לרב משה בלנגה, חג שמח, מתנה שלו על מנת להחזיר, אוהבי ישראל. כמה יש פה? $1,000. בטוחה? לא ספרתי 30 פעם. 1,000 עגול. אשתי, את מבינה מה קרה פה? תראה מה זה כוח של תפילה. הוא עשה לנו נס. אשכרה נס. ברוך שומע תפילה. ברוך שומע תפילה. אני לא מאמין, נס. היה נס. נס! אשכרה נס! $1,000 השתבח שמו! ריבונו של עולם. אתה אמיתי, שיחקת אותה בגדול. אבא, תודה רבה. ריבונו של עולם, היה פה נס. אני לא מאמינה. ריבונו של עולם. תתה, תודה רבה. נס. תודה רבה לך. זה היה נס! זה היה נס, ריבונו של עולם! תגידי לי, זה מסדר אותנו, לא? בגדול. תראה, הכל כבר מחולק אצלי בראש, מחזירים לכולם. ומה שנשאר, אני רוצה שנעשה סוכה גדולה, יפה, לכבוד השם. לא שמניע. רגע. בואי תראי משהו. את רואה? זה שלנו. שלנו? איפה? שירו לו, זמרו לו, שירו בכל נפלא אותה, שירו בכל נפלא אותה. רק ככה! זמרו לו, שירו בכל נפלא אותה, שירו לו, זמרו לו, שירו בכל נפלא אותה. משה! מה זאת? בן ברוך! בן ברוך! בן ברוך! מה קרה לך משהו? מה קרה קופסה? בן ברוך, איזה צדיק השם, איזה רחמן, איזה צדיק. קח. קח. זה הרבה כסף, משה. השם שלח לך בן ברוך, קח. למה הפסקנו לרקוד? למה? שירו לו, זמרו לו,